שלום לכולם, ריקוד זוגות חדש לשיר ישן של חג'י דאקיס. חג'י דאקיס נחשב לאחד המלחינים שכתבו הרבה הרבה שירים שתורגמו לעברית, כמו נומי שמר שתרגמה הרבה שירים שלו. הריקוד קל מאוד לכל הרמות, בין בשמאל, בת בימין, שלושה רבעים, חלק ראשון. פתוח, שתיים, שלוש, פנים אל פנים, אחת ושתיים. חוזר פעמיים, שתיים, שלוש, ארבע. הלחן אמנם יווני, הקצב הוא ספרדי, התנועות מאוד מאוד חדות. שימו לב, אחת ושתיים, עם ענפות ידיים, שתיים. אחת, פעמיים, שלוש, ארבע. פנים לכיוון ההתקדמות ימינה, חלק שני בין פנימה, בת החוצה, שימו לב. שוב עם תנועת ידיים, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, ולס פתוח, מחליפים מקום, בדיוק אותו דבר, נגד כיוון ההתקדמות, ואנחנו נראה את הכל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, סכל, סכל. חוזר, פנים אל פנים, חלק שני או קטע שני, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, פתוח. החלף, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, אחת, החלף. בעצם עשינו חלק ראשון שבנוי משני קטעים, חלק שני ואחרון. פתוח, החלף, שתיים, שלוש, הבת באה מלפני הבן, פנים נגד כיוון ההתקדמות, מחליפים ידיים, יוצרים מין מתיחה של תנופה תימנית, מין תימנית, סיבוב, תימנית לאחור, סיבוב, בין ימינה בת שמאלה וביחד, שתיים. וזה חוזר פעמיים, תסתכלו על הכל, פתוח, החלף, החלף ידיים, מתיחה, הבן מאחורי הבת מסתובב, ואחת ושתיים, וזה חוזר, אחת ושתיים, להחליף ידיים, לקחת תנופה בין פנימה בת החוצה, שתיים, ביחד, ביחד. כשאני אומר תימנית, זה כמובן לא תימנית, כי תימנית זה קצב של ארבע, קצב של שלוש, אנחנו מראים את הכל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. זה החלק הראשון, ועכשיו אנחנו בחלק השני, עם הידיים, במין תנועה ספרדית כזו, החלף, אחת, שתיים, סך הכל מאוד פשוט, סיום, הבן מאחורי הבת, מין תימנית, סיבוב נפרדים, אחת, סיבוב, אחת ושתיים. וזה חוזר פעמיים, תימנית, סיבוב, אחת, שתיים, וזהו הכל, הדרך ל... אחרי שרוקדים את הריקוד פעמיים, יש סיום שבנוי בעצם מהחלק הראשון. שימו לב, אחת, שתיים, בדיוק כמו החלק הראשון, רק שבסוף יש מין סיום כזה, אופטימי, אחת ושתיים ושלוש. הבת עם הידיים למעלה, בן פה, בהצלחה, הדרך לאי שם, בבקשה.